שלום, יוטיוב, שמי ג'מייקי, ונמשיך היום את פורטל. אין שום דבר מעניין שצריך לדעת. אוקיי, עכשיו בוא נלך משם. אוי לא! אני נפלתי במלכודת! כן, עכשיו מה שצריך לעשות כאן, אז יש פה תורת, אז אתם יכולים לנחם. אוקיי, אוי פאק, שכחתי. אחי, עכשיו גם זה נדלק. אתם יכולים אפילו בלי פורטלים. אוקיי. אוקיי, עכשיו עושים פה פורטל, זכירו זה כאן, וקופצים. לא, סתם כן. אוקיי, אז עושים שם פורטל, פה פורטל וקופצים. אוקיי. עכשיו יש פה עוד חלק. למה שגלטוס תשאיר סימן? יש פה עוד תורת. שלום. להוריד אותך? טוב, אמרת את זה. אמרת פליס פוט מי דאון, אז הנה. מה אתם מסתכלים עליי ככה? הוא ביקש את זה. פליס פוט מי דאון. כן. אני יכול לשחק את זה, תעשו ככה. פשוט, סליחה, שכחתי להגיד. This is your fault. It didn't have to be like this. I'm not kidding now. Turn back or I will kill you. אוקיי, ברגע שתלחצו על הכפתור... I'm going to kill you. And all the cake is gone. הרובוט... You don't even care, do you? עכשיו הרובוט הזה נופל, זה מה שהוא עושה. אז לפי שגלדוס לא שותקת, אתם כבר רואים מה הרובוט עושה. עכשיו, תכוונו אותו שירה לזכוכית. אוקיי, עכשיו, תשימו פה פורטל. אוקיי, תזכרו לשים פה פורטל, כי אתם צריכים אותו. והנה למה צריך, הזכוכית הזאת. תעשו אותו פה, ווואלה. עדיין לא תמעלתי עם חיקות הפורטל, אבל תעשו את זה כאן. ווואלה, עכשיו אתם לא צריכים יותר אותו. אוקיי, למה שאתם צריכים את הקובייה, זה פשוט ללכת לכאן. נו. עשו את שם הפורטל. נחזור לפה לעשות פה הפורטל. לעבור. פה פורטל, פה פורטל. סליחה. אוקיי. פה פורטל, פה פורטל. נפחץ למעלה. עכשיו ברגע שנסלה שם את הפורטל למעלה, נופלת מלכודת של תורת. עכשיו, תיכנסו ככה לאיזשהו אחד כדי שהם יהרגו אתכם. אוקיי, עכשיו כרגיל צריכו ותעשו בדיוק בקצב הזה. כל פעם כשאתם רואים כאילו אחד כזה זמין, תעשו שם פורטלים, תפילו אותם. תפילו אותם אם הם לא יכולים. תעשו כאילו מה שאתם רוצים, יותר שכולם יפלו. אחרון חביב, אני מקווה לפחות, פה. אוקיי,
עכשיו שכולם נגמרו, זה מה שאתם צריכים לעשות. תעשו פה פורטל, ופשוט ככה תקפצו. עכשיו, תעשו פה לעשות פורטל, ועכשיו, ככה תעשו. וקפצו לפה. עכשיו, עכשיו יבואו פה שתי תורץ. אז זה מה שאני עושה. אוקיי, אל תמחקו את הפורטל. כדי להגיע למעלה, אתם צריכים לעשות את זה. ווואלה. ווואלה. ו... כן. אוקיי, חבר'ה. עכשיו. אם אתם יכולים, אם אתם רוצים לדעת, זה מה שיש פה, משהו כזה. כן. טוב, סקיצה, חבר'ה. מה שעכשיו צריך לעשות זה ללכת דרך הדלת הזאת, חבר'ה. והנה גלדוס, חבר'ה. הגענו אל גלדוס. אבל נצטרך להרוג אותה בפרק הבא. אז, האם יש לכם קצת סבלנות? לא, סבלנות לחכות לפרק הבא. האם אני אצליח להרוג את גלדוס? והאם יש שלום עולמי? את השאלה לכל התשובות האלה, טוב, חוץ מהאחרונה, יהיה בפרק הבא, ואני מקווה שיהיה לכם יום טוב.